השחירה, אותי כל שידור. זאת האמת. זאת האמת. יש לנו בעיה עם מנגול, והן כל הזמן רבות. אנחנו נפריד ביניהם. נגיד שלום לחברת הכנסת מרב מיכאלי, מחנה הציוני. שלום לך, ברוכה הבאה לאולפן שלנו. מה שלומכם? בסדר גמור. תענוג. אז אולי נתחיל במה ששוחחנו אתמול עם עורך דינה, סליחה, של צדיק המתלוננת בפרשת רוני ריטמן. הוא טוען שהפתרון הזה, על פיו רוני ריטמן עוזב את 433, וזז הצידה, הוא לא פתרון שמקובל להם. בתפקיד פיקודי, יש לומר. מה את חושבת? צריך לעוף מהמשטרה. אני מסכימה איתו. ממש מסכימה איתו. הוא בעצם... זאת אומרת, זה כאילו, באמת אנחנו צריכות להגיד תודה רבה, שהוא מוזז מ... מוזז מהתפקיד היוקרתי מספר אחת לתפקיד היוקרתי מספר שתיים, שיהיה בלי בעצם לתת דין לחשבון על מעשה שהוא פגיעה מינית בקצינה שהייתה קצינה מצטיינת, ועל פניו נראה ששוב, להבדיל, אבל בכל זאת באופן דומה, כמו במקרה של הנשיא לשעבר קצב, מישהי ממש ויתרה לקריירה שלה, זאת אומרת, הקריירה הלכה לה לגמרי. ולא מפריע לך שהמפכ"ל כל כך מגונן עליו ושוכב על הגדר בשבילו. כתבתי, מתי זה היה, אתמול או שלשום, כתבתי, האופן שבו המפכ"ל מטפל, או יותר נכון, לא מטפל, באופן מחפיר, בכלל בפגיעות מיניות, עם כל ההתבטאויות שלו לאורך הדרך. גם לא רצה גם תלונות אנונימיות של פקודות. אני חושבת שגם המפכ"ל צריך היה ללכת הביתה על הדבר הזה, חד משמעית. חברת הכנסת מיכאלי, אני איתך. אני רק אגיד עוד מילה ברשותך. אני חושבת שכל אישה איתך, אני מיד אתן לך להשלים, אני רוצה להתעכב על העניין הזה, כי גם למפקד יש אחריות גם כלפי הפקודים שלו. תחשבי על תפקיד בכיר, כל אחת יכולה לבוא ולומר הכל. אני מאמינה, כמו שנחשפו בעדויות, שיש דברים בגו, ועדיין. מה עם חזקת החפות? היא אף פעם אומרת... צריך לזכור, אני אוסיף לזה שהטענה של הצד השני, כמובן שהיועץ המשפטי לממשלה דאז ויינשטיין קיבל את החומר וסגר את התיק. לא עשה כלום וסגר. כן, אז השאלה, האם אפשר לדרוש ממנו לעזוב על הרקע הזה שהתיק הזה נסגר? יכול להיות שהעתירה לבגץ לפתוח את אותו תיק ולראות האם השיקולים היו נכונים. ועוד מלא עדויות של רבים שראו בחניון איך הוא מנשק ומגפף ואומר לה ורומז לה וקורץ לה, הלו, קרה נורא. אבל פה אצלנו במדינה זה יד רוחצת יד, רוחצת לה, יד רוחצת יד. לא, אבל זה למרב לענות אחרי ש... אני קודם כל רוצה להיזהר באמירה, כל אחת יכולה לבוא להגיד, אנחנו יודעות גם מנתוני משטרת ישראל עצמה שאחוז התלונות שווה אפסי לגמרי, והוא בעיקר לא שונה ממה שיש בכל פשע אחר. זאת אומרת, זה ממש ממש נדיר מאוד. שתיים, עד רבה, זאת המשטרה, תחקרו. עד רבה ועד רבה. אגב, כולל את הטענות של רוני ריטמן, שניסו להפיל אותו, ושניסו להפליל אותו. עד רבה, תחקרו. אם לא במשטרה, אז איפה יחקרו? עד רבה ועד רבה, תחקרו. תוכיחו שהיא ממציאה ושהוא צודק. אבל פשוט למרוח, לטייח, ולתת לה לשלם את כל המחירים? זה לא יעלה על דעת, נכון. מרב מיכאלי, המפלגה שאת שייכת אליה, מחנה הציוני. מרגול היקרה, אני יכולה רגע שנייה לפני השאלה, אני רואה אותך בטלוויזיה, יושבת פה בתוכנית הזאת, ולא יכולה שלא להיזכר בתוכנית המופלאה שהייתה לך עם פרוץ ערוץ 2 בשידור קשת. תודה רבה. ואני רוצה להגיד לכן, אם יש לכן גישה לארכיון, ומישהו צריך להעלות את התוכנית המופלאה שהייתה לך, מרגול. מעבר לקווי האויב. ממש. אז אולי כבר נעשה את שישי, איך קראו לתוכנית? שישי חי. המחנה הציוני, המחנץ, זה שם לא טוב, הוא עוגר בתוכו צליל לא נעים. בשם. המחנה הציוני. המחנה הציוני. הציוני זה יופי, בן. מה קורה לכם שם? איזה בחשושים, איזה דקירות. התחושה שלא נותנים לגעה בי לתאום. למה זה קורה תמיד במפלגת העבודה? מפלגת העבודה היא... אני דווקא ממש לא יודעת מה אתם רוצות. הוא מקבל שקט תעשייתי מדהים. איש או אישה לא יצאו נגדו בשום שלב. לא, יש הלוחות הטקטונים, עובדים, ותיקי מפלגת העבודה. רק אמיר פרץ, רק אמיר פרץ מתגודד מולו. לא אמר, מנסה לכנס מחנה מולו. גבאי מקבל גיבוי מוחלט. מיטב הנוער, חברות וחברי הכנסת, גיבו אותו באמירות שלו, הסבירו אותו גם כשהוא היה לא הובה נכונה וכו'. אני חושבת שיש רצון אמיתי בתוך מפלגת העבודה לתת לו סיכוי אמיתי, כי אנחנו, מה שמעניין אותנו זה להחליף את נתניהו. הסקרים כרגע לא נורא מחמיאים, לא, אנחנו רואים שכרגע זה הפרויקט עוד לא מתרומם. הסקרים מחמיאים לציפי. אולי, תקשיבו, יקירותיי, אני זוכרת... אולי השמאל הישראלי איבד את דרכו, והוא כבר לא... אוי, איזה דיון... סליחה, אפילו... אין פה שאלה, השמאל הישראלי איבד את דרכו, נקודה. את, רגע. את לא דוברת. את לא הדוברת של המחנה הזה. נכון, טוב. הנה הדוברת.
השמאל, המרכז שמאל, הוא אכן כבר 23 שנה בעידן נתניהו נתון תחת אלימות והסתה קשות ביותר, והוא אכן הרבה פעמים מתנהג כמו קורבן אלימות, אני מסכימה, ואנחנו באמת צריכות וצריכים לקום על החיים שלנו, אבל אחד הדברים הוא שאנחנו, אחת הסיבות שאנחנו כאילו באמת במצוקה, זה כי אנחנו מקפידות ומקפידים לשחק לפי הכללים, בעוד שהצד השני מזמן בעט בכללים, ומרשה לעצמו לעשות מה שהוא רוצה על חשבון, על חשבון האזרחיות והאזרחים בישראל. לא רק בחקיקה, גם בהתנהלות ובהתנהגות ובדיבור. הדברים, אתמול דודו אלהרר שאומר שהוא רוצה לראות את עמוס עוז נשרף בטרבלינקה, ואף אחד מכל אנשי הימין האלה ומכל שרי הממשלה לא פוצים. הוא אמר את זה כתגובה. מה זה משנה כמה? לא אומרים דבר כזה. ומה גידי גוב אמר? זה לא אותו דבר. אבל על גידי גוב גפן אמר? לא, זה לא אותו דבר. רגע, אז א', זה לא אותו דבר, זה חמור פי מיליון. ב', את גידי גוב אני מגנה, ואין אדם בשמאל שלא מגנה אותו על האמירה הגזענית שהוא אמר. אני לא שמעתי אף אחד מאנשי הימין שלא סותמים את הפה שלהם על גידי גוב, אומרים מילה וחצי מילה על דודו אלהרר. אני מאוד מצטערת. יש בזה התרת דם. ממש יש בזה התרת דם, מרגול. ואת זה הם עושים באופן קבוע. אז אל תתפלי אחר כך שהמרכז שמאל הוא מוכה. גם מסתלבט על מסתה של מישהו זה התרת דם. לא, עם כל הכבוד. וגם להשוות, וגם להשוות את הילדה. נשרף, רוצה לראות. רק זאת התרת דם. רוצה לראות אותו נשרף בטרבלינקה. לשבת על הגג ולראות אותו נשרף. בואו נתקדם. אמירה מטאפורית, לא טובה. 100%. למה אף אחד מכל אלה שרצים לגנות לא פתחו פה ואמרו מילה שזאת אמירה רעה ואיומה ואסור שתישמע. מירב, בואי נדבר על העבודה. למה? בגלל שלימין מותר. לימין מותר. לשמאל אסור להגיד אף מילה נוראה ואיומה. לימין מותר להגיד שעמוס עוז יישרף בטרבלינקה. מירב, בואו נתקדם לעבודה הפרלמנטרית שלך. הוא אמר שהוא רוצה לשבת על הגג ולראות אותו נשרף. מצינו. זה מה שהוא אמר. בואו נדבר על החוקים שאת מקדמת. אני בכלל שואלת את עצמי איך אפשר בכנסת הזו לקדם חוקים. את צודקת, זה לא קל. לא קל. החוק למניעת התעמרות במקומות עבודה, זה משהו שהתחל בכנסת הקודמת, אם אין אני טועה. אבל בכנסת הזאת עבר קריאה טרומית, ואנחנו אינשאללה נגיע לזה. יש לך, את מגייסת גם כוח קואליציוני שיעזור לך להעביר את זה? יש לי מעל 30 חברות וחברי כנסת שחציה מהקואליציה שחתומות על הצעת החוק הזאת, ומי שהעביר אותה באמת בזרועות פתוחות בקריאה טרומית. לפעמים מרגול ומעיין הן מתעמרות זו בזו, לא סתם. לא, אבל תראי, לפעמים הן לא מתעמרות זו. ונחמדת, ויוצאת מגדרך, ואנחנו עושים סטלבטות. את היית מרגישה אם זה הפאנל של גברים אותו דבר? האסוציאציה שיש לי לפאנל של הגברים, זה בקדנציה הראשונה שלי בכנסת, ממש לא הרבה זמן אחרי, התפוצצה פרשת עמנואל רוזן. כן. ואני הסכמתי לבוא לאולפן שישי, וישבתי אני עם ארבעה גברים, כן. שפשוט... חברים שלו. שפשוט נכנסו בי ברמות שזה היה לא יאמן. וזה, אבל אני יודעת, אני רואה אותם בטלוויזיה מאז, הם עשו דרך מאוד ארוכה מאז, בהבנה שלהם, את הדינמיקה של פגיעה מינית, את המציאות של פגיעה מינית. אפשר לקרוא לעידן הזה. וזה מאוד משמח אותי. אבל אני, את יודעת, אנחנו עדיין, ככל שזה לא ניכר, אנחנו עדיין בתת ייצוג גם בטלוויזיה. לא, אבל השיח שינה פניו. בין שאר עמדות הכוח. גם בכנסת. משנה, הולך ומשנה, עוד לא סיים לשנות. אז אולי זו הזדמנות לחגוג את הולדתה של וירג'יניה וולף לפני 136 שנה. אז הנה, תראו איך עברנו כברת דרך מאוד ארוכה, מה זה הספרים שלה? לא, תראי, א', אם קורוזה... מי מפחד ממנה? אתה פמיניסטי. א', אני ממליצה לכם בחום רב ביותר, גם היום לקרוא את וירג'יניה וולף. שמעתי את ליאור שליין, אומר, די כבר עם הספרים שאת משאירה לי ליד הדלת. הוא קורא את הספרים שאת משאירה לו, את חדר משלך הוא קרא? אני לא זוכרת. וירג'יניה וולף, אחד הספרים המנומנטליים. וירג'יניה וולף, חדר משלח יש לי לפחות בשתי גרסאות, שני תרגומים. אבל יש תרגום יחסית חדש, ווירג'יניה וולף זה עונג לקרוא, היא קוראת. זה עיון שנקרא כמו פרוזה הכי קלה, ומה שהיא כותבת זה מדהים כמה הוא רלוונטי גם היום. אז ככה, שלא סיימנו עם השיח, עם לשנות לא רק את השיח, אלא את המציאות, את חלוקת ההון, המשאבים, את חלוקת הכוח, ובעיקר גם, וזה אפרופו התאמרות, כי הרעיון של מניעת התאמרות בעבודה, הוא סוג הדינמיקה של התאמרות, של ניצול כוח לרעה, הוא מאוד דומה להטרדה מינית, כי זה רק בלי המין. איפה זה תקוע? זה תקוע בזה שמשרד הכלכלה, ככה, התחלתי להגיד לכם קודם, שאלת על הכל... ממש לסיום. מה זו התאמרות בעבודה? אז רגע, תני לי שנייה להגיד את הפוליטי, ואז כאילו נלך למהות של זה. מי שבאמת חייב את העובדה שהוא עבר קריאה טרומית, זה מי שהיה בהתחלת הקדנציה הזאת, שר הכלכלה, אריה דרעי.
והוא הבין את הדבר הזה, והוא התעקש עם הקואליציה להעביר את זה קריאה טרומית. אבל אז הוא הלך, וביבי נהיה שר הכלכלה, וביבי לא אפשר על זה להתקדם. עכשיו זה עבר לחיים כץ חזרה, אז אני מלאת תקווה שאנחנו נוכל להתחיל. ולשאלתך, מה זה התאמרות בעבודה? מה זה התאמרות? אם לא בעבודה שמונה, בשמונה ורבע, את פותרת. התנהגות פוגענית. התנהגות פוגענית, חוזרת ונשנית. חשוב להגיד, לא יום אחד באת עצבנית לעבודה וצעקת. גם כן כדאי שתתנצלי, אבל לא פעם אחת. את התאמרות בעבודה, בדיוק. מה שתרצה לי? חברת הכנסת מרב מיכאלי, תודה רבה לך. תודה רבה לך, סיימנו. תודה למרגו, לציפי, למעיין. יהיה כאן שוב יום ראשון בשעה 3:30 בשידור חי. אחרינו מהדורה ראשונה, המשך יום מצוין. השבוע הזה הסתיים, האוזניים שלי. אתם תתחבקו איתה, אני אתחבק איתה. ואני אהיה לבד. ואני אהיה כאן.